עוד לפני שאנחנו מתחילים בכלל לדבר על איך מפעילים את הלחיים, את השפתיים, את הלשון, את הגורגרת, את השרעפת, ואיך נושמים, אפשר כבר ללמוד להשתמש בקול, הקול שאיתו אני מדבר. כמו שאני עושה, אני גם משתמש ביחד עם זה בקול. אז אני עושה טו או טו או טו או כל צליל אחר שאני רוצה ביחד עם השפתיים. השפתיים ממשיכות לעשות ועל זה אני מוסיף את הקול. אז בואו נעשה לדוגמה. אז עוד פעם, נלקק את השפתיים, נבלע את הרוק, והפעם נעשה. אני רוצה שתוציאו קול חזק כדי שתשמעו אותו בדיג', תשמעו איך זה נשמע. פה עשיתי צליל גבוה מאוד, ואז הוא נפרד מהצליל של הדיג' והוא נשמע היטב. אני יכול לעשות גם צליל נמוך. ואז פחות שומעים אותו. תנסו צליל גבוה, צליל נמוך.